בואו נפתור עוד מדר לינארי מסדר ראשון. תשימו לב, יש לנו מדר לינארי מסדר ראשון, מקדמים קבועים, לא הומוגני. לא משנה אם המקדמים קבועים או לא, אם הוא הומוגני או לא, זה כבר מדר קל. מדר לינארי, סדר ראשון, יש לנו תוכנית פעולה, בואו נעשה את זה. א', נחשב גורם אינטגרציה. צריך לחשב את e בחזקת האינטגרל של p של x, שזה e בחזקת האינטגרל של 4, שזה e בחזקת 4x. זהו. מה צריך לעשות? להכפיל את שני האגפים ב-e בחזקת 4x, נקבל e בחזקת 4x y תג, ועוד 4e בחזקת 4xy. אני מצטער אם אני מהיר, אתם יכולים לעצור אותי אם צריך, או לראות את התרגיל הקודם, או לעשות מדי פעם פוז, ואפילו לפתור את זה לבד, רק לראות שצדקתם. טוב, אני אמשיך. שווה 3e בחזקת 4x כפול x. אחלה. תשימו לב שאם עשינו הכל נכון, מה שרשום פה באגף שמאל זה mu y תג. נכון? אבל מכיוון שפה יש את הנגזרת הפנימית של e בחזקת 4x, אנחנו יודעים שצדקנו. למה? כי אם נעשה כאן נגזרת, נקבל y תג כפול e בחזקת 4x, זה הביטוי השמאלי, פלוס 4e 4x כפול y, שזה באמת הביטוי הימני. צדקנו, מעולה, כל זה שווה ל-3e 4x כפול x. נעשה עכשיו אינטגרציה על שני אגפים. נכון? אני פשוט שם אינטגרל פה, אינטגרל פה, אינטגרל של נגזרת זה פשוט הביטוי עצמו. אז מה יהיה לנו? יהיה לנו e בחזקת 4xy. הנה הוא, וזה שווה ל-3, נוציא החוצה, אינטגרל של e בחזקת 4xx. תראו, עכשיו אני חייב לעצור שנייה. במדר אנחנו עושים אינטגרלים כל הזמן, אז צריך לדעת טוב אינטגרלים. במקרה הזה, אינטגרציה בחלקים. אם אתם לא חזקים באינטגרלים, שוב, אני ממליץ לכם להסתכל בחדווה על הפרק באינטגרלים. אם אתם כן חזקים, מעולה. יש לנו כאן אינטגרציה בחלקים. יש כאן פונקציה אחת שנצטרך לגזור, פונקציה השנייה שנצטרך לעשות עליה אינטגרל. למה זה אינטגרציה בחלקים? כי יש כאן מכפלה של שתי פונקציות, אחת היא אקספוננט סין קוס לן, השנייה פולינום. כמובן שאת הפולינום אנחנו גוזרים כי הוא לאט לאט דועך, בעוד שהאקספוננט לא כל כך משנה אם אנחנו גוזרים או עושים עליו אינטגרל, הוא מחזורי ביחס לפעולות האלה. אז אנחנו נסמן את u להיות x, את dv להיות e בחזקת 4x dx, מה שאומר שאת u אנחנו גוזרים ומקבלים 1, ואת v אנחנו מקבלים e בחזקת 4x חלקי 4. עכשיו, מה אנחנו צריכים? יש לנו u כפול v על פי הנוסחה, ואז אנחנו מקבלים 3, יש לנו בחוץ, חלקי 4, x e בחזקת 4x, מינוס האינטגרל של v du. מינוס האינטגרל של v du, שזה בעצם, אם אנחנו עושים, יהיה לנו מינוס, e3 חיכה בחוץ, האינטגרל של e בחזקת 4x זה e בחזקת 4x חלקי 4 נוסף, אז יהיה 16 פה, פלוס c. יופי. אז y שווה 3/x מינוס 3 חלקי 16 פלוס c במינוס 4x. איך זה קרה? כי חילקנו ב-e ב-4x, אז בעצם הוא הצטמצם, וגם הוא הצטמצם, וכאן קיבלנו e במינוס 4x. כי זה או שחילקנו ב-e ב-4x, או הכפלנו ב-e במינוס 4x. לשיקולכם איך אתם מסתכלים על זה. טוב. לכן, הפתרון הכללי פה, תשימו לב, אין לנו פתרון פרטי, זה לא בעיית התחלה, זה בסך הכל לפתור מדר. אז יש לנו פתרון כללי, אפשר להוציא 3 חלקי 16 גורם משותף, נקבל 4x מינוס 1 פלוס c e במינוס 4x, וסיימנו.